קודקאסט, מדברים טכנולוגיה עם תומר קרסיק. ברוכים הבאים לקודקאסט, הפודקאסט שבו טכנולוגים מדברים עם טכנולוגים על כל מה שקשור לטכנולוגיה. שלום, אני תומר קרסיק, ברוכים הבאים לקודקאסט, פודקאסט של טכנולוגים עבור טכנולוגים. ואין דבר יותר חם בטכנולוגיה של היום מאשר תחום הבינה המלאכותית. עם כניסת הבינה המלאכותית המחוללת, נראה שכבשה את חיינו בסערה. אז איתי היום ברק מור, מפתח בכיר בקוד וליו ומוביל את תחום הבינה המלאכותית. ברק, ברוך הבא. אהלן, אהלן. איך אתה? אני בסדר. זה בסדר שהשתמשתי בתחום הבינה המלאכותית? אז זהו, אתה אומר בינה מלאכותית, ואני לא אוהב להשתמש בה המונח בינה מלאכותית, כי זה נראה משהו שעוד לא הגענו אליו. אז או שאנחנו מדברים על Generative AI, שזה תחום בתוך בינה מלאכותית, או שאנחנו מדברים על Machine Learning, שזה קצת יותר בקרקע, אבל לא בינה מלאכותית כמשהו כללי. אז מעולה שאתה פה, לעשות לנו קצת סדר במושגים. רוצה להגיד לנו רגע מה תחום ההתמחות שלך ספציפית, בתוך כל העולם הזה של Generative AI? אז אני מתמחה ספציפית ב-Generative AI וספציפית LLM, מודלים, ואם נתגלגל אחורה על איך הגעתי לזה בכלל, אז נראה לי היה לי את המחשבה הזאת והרצון כמו כל מפתח לעשות איזשהו אסיסטנט כזה, שכמו של טוני סטארק, ומשם התחלתי לכתוב בעצמי. הסיבות הנכונות מה שנקרא. בדיוק. שיעשה בשבילי דברים, שאני אוכל לסכם, לעשות, אני אוכל להגיד לו לזכור לי דברים. והתחלתי לכתוב וגיליתי שאי אפשר לעשות את זה בשיטות הרגילות שהכרתי בתכנות. התחלתי ללמוד Machine Learning, עשיתי קורס, וגיליתי שזה בעיקר מתמטיקה, הרבה מודלים של חישוב, של הערכה ולנסות להצליח לשערך איזשהו output או input ולהצליח להבין ממשפט עכשיו האם זה action item או על מה בדיוק מדובר במשפט. אז הרבה מתמטיקה ואיכשהו שרדתי את הקורס ובסוף נתקעתי בזה שזה יצא המון המון עבודה, המון קוד. ומה שתקע אותי זה כמות הדאטה שהייתי צריך בשביל שזה יעבוד גם טוב, ולאמן את המודל, וזה היה משהו שלא הצלחתי להתגבר עליו. ובעצם חיכיתי, התחלתי לחקור ולעקוב אחרי הגדולים, גוגל, מייקרוסופט וכאלה, לראות מה הם עושים. ואיפה שאני נעצרתי זה בערך כמו שהיום יש בטלפון, אתה מקליד איזשהו טקסט, יש לך איזושהי prediction כזה, השלמה אוטומטית. זה פחות או יותר היה נראה ככה עד איזשהו זמן מסוים. ובעצם ב-2017 קרה משהו מדהים, יצא איזשהו מאמר שנקרא Attention is all you need. הוא מדבר על מודל חדש, זה נקרא Transformer מודל. You've got our attention, please continue. אז ושם בעצם במאמר מתואר את השיפט הזה, ומה שקרה בעצם שכל הגדולים פתאום, וזה מאוד התפוצץ שם, כל הטרנספורמר מודל, זה כל מה שהמודלים היום הפופולריים עובדים עליו, GPT, BART, Gemini, כל אלה מבוססים טרנספורמר מודל. ובעצם מה שהוא בא לעשות זה להבדיל מהקונבנציה שהייתה עד שם במודלים שהם הולכים, הם מאוד מסתמכים על סדר המילים. זאת אומרת שאם יש לך משפט כמו הכלב תמיד משהו, אז כדי להשלים אותו, אז זה מסתמך על כמה פעמים הוא פגש באימון את הרצף מילים הזה, הכלב משהו, ואם רוב הפעמים זה המשיך כנובח, אז זה מה שאתה תצליח למצוא. במובן הזה זה דומה להשלמה האוטומטית בטלפון. נכון, והבעיה של זה, וגם של ההשלמה האוטומטית בטלפון, זה שקשה לו לתפוס קונספטים במובן הזה. אם המשפטים ארוכים זה מאבד את הזיכרון של על מה מדובר בכלל, וכמו בטלפון, אם תמשיך ללחוץ על ההשלמה, אתה תראה שעוד תתקע בלופ, או שאתה מאבד בכלל את הקונטקסט שהתחלת ממנו. כמו שהיינו ילדים עם טלפון שבור כזה. בדיוק.
וזו הייתה הבעיה, ושם בגלל זה זה לא התפרץ. ובעצם מה שטרנספורמר מודל בא לעשות זה, במקום לקחת את המילים ברצף שלהם, אלא לנסות, וזה באמצעות השיטה שנקראת attention, לקחת את הטקסט הזה, ולתת לו, להוציא ממנו את המינינג, את הכוונה, את מה הטקסט הזה, על מה הוא מדבר, וספציפית בתוך המילים לתת משקל יותר גדול למה שרלוונטי. לצורך העניין, ראיתי דוגמה ממש נחמדה שמצליחה להסביר את זה. תדמיין את המשפט הבא. בלילה אפל, אור הירח הגדול מטיל צל על מה? עכשיו... לא הכרתי את הצד הזה בכלל. שמה מסתורי, נכון? ממש. אז הטרנספורמר מודל, הטנשן מקניזם הזה, מצליח, לפני שהוא מכניס את זה לאלגוריתם של ההשלמה, הוא מוציא קודם את זה שיש פה משהו שהוא מסתורי. האור הירח הגדול מטיל, מי מטיל? האור הגדול, זה משהו שקרה במשפט הרבה מאחורה, ותדמיין גם משפטים ארוכים יותר, אז דברים שהמשפט, שעכשיו אני מאבד את המילה מטיל, זה שיש לו קשר לזה שזה אור הירח, זה קריטי בשביל ההשלמה. ופה, ואחרי שה-attention mechanism הזה מכניס את כל הקומפלקסיטי הזה, ואת הכוונה, שזה מיסטורי, שמדברים על אור הירח, ומטיל זה האור שמטיל, ועכשיו להשלים את זה, נותן לזה הרבה יותר קונטקסט, זיכרון, אפשר לעשות את זה, ויכול עכשיו להמציא משהו שהוא רלוונטי לזה, ולא רק מטיל צל, ועכשיו מטיל צל, אז למשל צל גדול, ושם זה ייגמר. אז אני אנסה לשקף את מה שאני לוקח מההסבר המעניין שנתת. בעצם מודלים שפתיים, LLM'ים, אם אפשר לדבר בגסויות פה, אנחנו בפודקאסט טכנולוגיה, אז מותר לנו. בגלל זה לא פחדתי להגיד טרנספורמר. טרנספורמרס, חייבים לעשות את המשחק הזה, כן. המודלים השפתיים הגדולים, LLM'ים, בעצם נדרשו לאושר שפתי הרבה יותר גדול, כדי לחולל משהו שהוא עשיר ומגוון, ולכן הייתה נדרשת הבנה סמנטית יותר רחבה, וזו המקפצה שאתה מדבר עליה. נכון, והדוגמה שאני נתתי זה רק חלק ממה שהם מציגים, כי עוד יכולות שזה מאפשר זה גם עבודה במקביל על כל הטקסט, ולא מילה מילה, ואז זה מאוד שיפר את המהירות שלהם, גם את הזיכרון, גם את הקונטקסט, אז זה לא הדבר היחיד, אבל... אנחנו קופצים קדימה, ויש אולי חברים שאיבדו אותנו במהלך הדרך. אוקיי. אז בואו נעשה שנייה, בואו ניקח צעד אחורה. והייתי רוצה, טוב, הסברת יפה את המוטיבציה שלנו לקפוץ מהעולם המסורתי נקרא לזה, בתור חובב מסורת, העולם המסורתי של בינה מלאכותית למידת מכונה, בהקשרים השפתיים, לדור המודרני. ואתה מספר על המסע שאתה עשית, ושהתנסית והשתפשפת בדור הקודם, ואתה בעצם מה הביא אותך לדור החדש. אבל אולי יש חברים שמאזינים לנו עכשיו, צופים בנו, better off, ובכלל, או שהם התנסו בדברים הישנים ועצרו שם, או שרחמנה ליצלן, בכלל ישנו על האף ולא לא נכנסו לסיפור הזה. אז אנחנו מפתחים... אפילו early adopters, אוהבים את השטויות האלה. יש מהפכות שקרו בתחום, וזה כמעט קלישאה, שכל פעם אנחנו נכנסים לאיזשהו הייפ, בדרך כלל הוא overrated, נחשב כ-game changer, אבל בסופו של עניין, כשאנחנו מסתכלים על זה בתור מפתחים, יש פה איזה כלי, איזה תוסף, איזה API, ואנחנו כמו כל כלי אחר שאנחנו צורכים, כמו כל פלטפורמה טכנולוגית שאנחנו צורכים, אנחנו מתחברים אליה, והיא הופכת להיות משהו בעבודה שלנו. לאו דווקא game changer, אלא עוד משהו. מפתח on-prem שעבר עכשיו לפתח בווב, מישהו שעבד במערכת מונוליטית ועכשיו מתחיל לעבוד במייקרו סרוויסס, ואני יכול לתת עוד ועוד דוגמאות. ואני רוצה להבין, אנחנו כמפתחים, אתם כמפתחים, מה צריך לקרות בשביל מפתח, שוב, air quotes מסורתי, עכשיו שרוצה להיכנס, כלים מעשיים, עכשיו רוצה להיכנס לתחום הזה, זה תחום חם, מקווה שנכנסים לזה מהסיבות הנכונות, ציניות בצד, לתת ערך אמיתי, לעשות טוב לעצמנו, לעולם, וטוב, אנחנו בסביבה עסקית, ללקוחות שלנו, למוצרים שלנו,
מה צריך לקרות? תסרטט לנו את המפה, תחבר לנו את הנקודות. אז קודם כל, כשמדברים על העולם עכשיו, ומדברים על Generative AI, ואיך זה משנה, אז צריך להפריד את זה לשתיים. יש את מה שהמפתח היום יכול לעשות, ולהשתמש ב-Generative AI, בשביל להעלות את היכולות שלו, ואת רמת הפיתוח, בפרויקטים שהם לא קשורים לבינה. כל מיני כלים, כמו ChatGPT, Copilot, דברים כאלה, והם לא היחידים. אז לדעת איך להשתמש בכלים האלה, שיהיה גישה בכלל, שחברות ייתנו למפתחים שלהם יכולת לעשות את זה, ואיפה שלא, אני ממליץ, אתה מדבר על איזה כלים אני השתמשתי, ואיזה כלים כדאי, אבל גם באופן עצמאי ללכת ולהתנסות, ויש צד אחר של מפתח שרוצה לפתח איזשהו כלי AI כזה או אחר. וזה דורש ממנו דברים אחרים לגשת אליהם. אז בוא נחדד רגע, כשאתה אומר כלי AI, אתה מתכוון שילוב טכנולוגיה? אפליקציה שמכניסים בה, אפליקציה או כל דבר אחר, שמכניסים בה שילוב אלמנט של AI, איזשהו משהו ש... זה לא חייב להיות אפליקציה שיש לה איזשהו פרונט של קליינט שמשתמש בה, זה יכול להיות משהו שרץ בבקאנד שלכם מאחורה, ובמקום לעשות, לקחת איזשהו טקסט שהוא unstructured ולהפוך אותו לסטרקצ'רד, דברים שהם יכולים לרוץ בבקאנד אפילו, אבל הכוונה היא איזשהו utility, אפליקציה, משהו שמשתמש ביכולות האלה של Generative AI, לעומת לפתח באופן מסורתי רגיל, לא Generative AI, אבל כן להשתמש ביכולות האלה. כדי לעשות elevation ליכולת שלך, לעשות יותר בו נגיד. אז אתה מסרטט לנו פה בעצם שני מסלולים בכניסה, שימוש ב-AI בשביל מהלך הפיתוח עצמו, כלים, ואני אשמח עוד רגע לשמוע ממך באמת מה, איפה זה משדרג את החוויה שלנו, את חוויית הפיתוח עצמה, ואז יש עולם אחר לגמרי שזה העולם המוצרי, זאת אומרת איפה שלקוחות ומוצרים יכולים להקפיץ את עצמם ולקדם את עצמם באמצעות כוחות AI. וגם אם יש אנשים שמשועמים בלילה ויש להם את כל יש להם פרויקט שהם חלמו עליו כמו איזשהו אסיסטנט כזה שיכול לעשות כל מה שאתה צריך. דוגמה ארטילאית, כן? נגיד, ממציא. אז איך הם יכולים לעשות את זה עם עצמם? ואולי זה גם בסופו של דבר... שזה הדוגמה הקטנה בעצם של מוצר, אנחנו... אני אומר שמי שבבית אומר, בעבודה שלי אין הזדמנות לזה, לא נוגעים בכלל בעולם הזה, אז לא, אז איך אני אעשה את זה? אז אני אומר, תמיד יש את הלילה לעבוד על זה. קום שעה קודם. בדיוק. טוב, אחלה, אז בוא באמת נבין כמפתח, איך אנחנו משתמשים בכלים האלה. אז בלי להתפזר יותר מדי, אם אנחנו לוקחים את הכלים הקלאסיים הכי פופולריים כמו ChatGPT ו-Copilot, אז פה זה כאילו משחק שהוא טריקי, בגלל שאני כל יום מודה, כשאני רואה גם אחותי עכשיו לומדת תכנות באוניברסיטה, ואני כל יום מודה שלא היה לי את הכלים האלה בזמן שלמדתי. כי זה יכול ליצור איזשהו ניוון מסוים, וגם מאוד יכול להטעות. כי אחד הדברים הראשונים שאני אומר בהרצאות או בקורסים שאני עושה על הדבר הזה, זה להוריד לקרקע קודם, שצריך להבין שיש פה מודל סטטיסטי בסופו של דבר, שאין לו בינה אמיתית, ומודל, וסטטיסטיקה זה משהו שיכול לטעות. ולפעמים אנחנו יכולים לקבל מזה מידע שהוא שגוי ולקבל אותו כאמת וזהו, וזה בעיה. אז אחד הדברים הראשונים שאני הייתי הולך לעשות כשאני בא להשתמש במודלים האלה, זה קודם כל קצת להבין מה זה prompt engineering, קצת להבין איך לשאול את השאלה, כי זה המקרה הקלאסי של garbage in, garbage out, אז אתה צריך לדעת איך לסגנן את מה שאתה רוצה שהוא יענה, כדי שהוא יהיה בכיוון וייתן לך תשובה טובה. ועוד משהו שאני ממליץ זה שלא לבוא עם משהו שאתה לגמרי קלולס עליו. זאת אומרת, לשאול אותו שאלה שאתה אפילו לא יודע להעריך אם זה הגיוני מה שהוא אומר או לא הגיוני. וניסוי שאתם יכולים לעשות זה כאילו,
אתה יכול לעשות זה לקחת תשובה, שאלה שאתה ממש מבין בה, שהיא יחסית מורכבת, אבל אתה מבין אותה לעומק, ולשאול את הצ'אט ג'י-פי-טי לצורך העניין, מה הוא אומר על זה. ואז אתה יכול לראות ויותר להצליח לחוש את התהליך שהוא עובר, ואת איך שהוא מייצר את הטקסט, ולהצליח להבין איפה הוא לפעמים מחרטט, ואיפה הוא און פוינט בעניין, וזה יצליח להוריד לקרקע את הצורה שבה אנחנו מסתכלים על התשובה שלו. אז אתה מדגיש לנו בעצם, אם אני שוזר את כל האמירות החשובות האלה יחד, אתה מדגיש לנו את חשיבות, קודם כל, לדעת על מה אנחנו מדברים, באופן כללי, know your shit, זה חשוב, ונקודתית לעניין הכלים האלו, יכולת בקרה וביקורת בריאה כלפי הסיפור. לא מומלץ לבוא ולהתחיל להשתמש בזה עבור נושא שאנחנו לא מכירים בכלל. כן. מהיכרות שלי, וכן, כמו כל אחד מהחברים. אני אגיד שכן אפשר להתחיל עם משהו שלא יודעים בכלל, אבל לא לקחת את זה כמובן מאליו, אלא לתת לזה אולי איזשהו רמפ-אפ לאיזשהו ידע אופציונלי, וללכת להמשיך לחקור את זה בכלים הרגילים שיש לנו עד היום. מאמרים, ספרים, צ'אנלים של שאנחנו מכירים ויודעים שהם אמינים, דברים מהסוג הזה. True story, מעולם אחר לגמרי, כשטיילתי במזרח, יש שם קטע תרבותי שאתה יכול ממש לכבד אותו, אבל כחוויה של תייר זה די מעצבן. הם לא אומרים לך לא, או הם לא אומרים אני לא יודע על דברים בחלק מהמקומות. אז כשהייתי שואל איך להגיע למקומות, גם אם הבן אדם לא היה יודע איפה זה, ולא יודע אפילו על מה אני מדבר, הוא היה נתן לי תשובה. העיקר לא להגיד שהוא לא יודע, כי זה לא מכובד כלפיי. ובהתחלה הייתי מגיע למקומות לא קשורים, לא למקום שרציתי להגיע. אמנם לואיס קארול אומר שאם אתה לא יודע לאן אתה רוצה להגיע, כל דרך תוביל אותך לשם. בחוויה שלי זה לא נכון. לא הגעתי לשם. אבל בפועל, כשהבנתי איך הדבר הזה פועל מבחינה תרבותית, התחלתי לשאול כמה אנשים ולעשות איזה ממוצע גיאומטרי, לדעת איך להגיע ליעדי. נראה לי שאנחנו צריכים לעשות השלכה דומה גם בתחום הזה. אז אחלה, אנחנו, עכשיו כשאנחנו מצוידים בחוש בקרה בריא, אחלה, יש לנו כלים, עם איזה כלים שווה להתחיל, ואיך זה עוזר לנו? אז אמרתי, אני הייתי מתחיל בצ'אט ג'י-פי-טי, זה אם אנחנו רוצים, אם יש גישה לצ'אט ג'י-פי-טי 4, זה הכי קלאסי, אם לא, אני הייתי דוגם את כולם, מי נותן לי את התשובות הכי טובות, כי קודם כל, מה שאני אגיד היום, גם מחר יכול להיות לא רלוונטי, כי הקצב שזה מתקדם, ואיך שמשחררים מודלים חדשים, יש כאלה שיותר טובים בסתם לג'נרי טקסט, יש כאלה שמאוד טובים בקוד, בלייצר קוד, אז בוא נגיד שיש את הגדולים, חברות גדולות כמו OpenAI, גוגל ומייקרוסופט, זה פחות או יותר OpenAI, אז פה הם חבורה שהתחברו להם ביחד, אז יש לנו את גוגל, והגדולות האלה, אלה הייתי מתמקד בהם, ופשוט מה שמרגיש לכם שנותן את התוצאה הכי טובה, פשוט תשתמשו בזה. וכמובן, אם יש גישה לקופיילוט, אז זה מאוד יכול לעזור. שוב פעם, עם הדבר הזה שבראש אנחנו שמים, שלא לקחת את זה מובן מאליו, ולא למלא עכשיו את הריפו של החברה שלכם בקוד auto-generated, בוא נקרא לזה ככה. כשאנחנו אומרים היום קופיילוט, יש המון מוצרים שהסאפיקס קופיילוט מתלווה להם, אנחנו מדברים כרגע על גיטהאב קופיילוט, נכון? אני מדבר ספציפית על גיטהאב, נכון. מודל זה בעצם המוח של אותו מוצר, ו... כאלה למוח שבין אנשים שונים ושונה, כל אחד מתמחה בדברים אחרים, חלק הם יותר יצירתיים וחלק הם יותר אנליטיים, אז ככה אני מניח באנלוגיה גם המודלים, וצריך כמו שאנחנו... מודל זה בא מהמילה המתמטית של, כי זה מודל מתמטי, אז כאילו זה בסוף איזושהי נוסחה מאוד ארוכה, עם הרבה שלבים, וזה המילה מודל משם זה מגיע. אז כמו שאנחנו שואלים שאלה אנושית בעצם, ו... לפי סוג השאלה אנחנו צריכים לדעת למי לשאול, בין חברנו, בין מכרנו, גם פה, לפי סוג השאלה, לפי סוג העבודה שאנחנו צריכים שתתבצע, אנחנו צריכים לדעת לפנות למודל הנכון בעצם, מבין ההמלצות שאתה נתת לנו. כן,
ואם אנחנו נכנסים לעוד מושגים, כמו שהתחלת על פרומט, אז בתוך הפרומט יש את כל השטח הזה שאנחנו מכינים לקראת השאלה, שזה חשוב שגם נכניס לתוך, אם כאילו לא להשאיר פרומט אינג'ינירינג כעכשיו איזושהי הגדרה שזרקנו, אז זה מכיל בתוכו את, את, את אותו סקשן של הכנה לקראת השאלה, שמתאר מי אתם, מה אתם, כדי שהוא יבין איך להנגיש לכם את השאלה, כי אם אתה ילד בן 3 שרוצה לדעת משהו, ואם אתה מפתח שרוצה לדעת משהו, את אותה שאלה אפשר להנגיש בצורה אחרת. האזור הזה נקרא קונטקסט, כאילו את הקונטקסט שנותנים למודל, ובתוך הקונטקסט הזה חלק ממה שהוא נותן לנו זה נקרא גראונדינג, זה בעצם להניח לו איזושהי תשתית שסביבה הוא יתרכז כדי שהוא לא יתפזר ועכשיו יתחיל לתת תשובות שהן לא קשורות לכלום, אלא לרכז אותו לאיזה פינה, לשאול את השאלה ולקבל תשובה. אז בוא ניקח דוגמה פרקטית של מישהו שעכשיו מאזין לך, ועכשיו כמפתח. אני מניח שאנשי פיתוח עכשיו מאזינים לנו ורוצים להוריד איזה רגע לקרקע ברוח הגראונדינג שדיברת עליו, ואנחנו עכשיו רוצים בעצם לפתח משהו. אז יש הבדל אם אנחנו עושים POC, ואנחנו רק רוצים לדעת עכשיו איך פונים ועושים איזה עבודה, מקטע קוד של עבודה מול API מסוים, או שאנחנו למשל רוצים לכתוב עכשיו אפליקציה production grade, שצריכה להיות גם מאובטחת, וצריכה להיות גם highly available, וצריכה להיות גם thread safe, אולי סתם זורק פה גסויות טכנולוגיות, אבל דברים שבאמת מלווים אותנו, אז זה יכול להיות בעצם הקונטקסט שאנחנו נספק לשאלה, ובהתאם אנחנו יכולים להתקבל תשובות שונות לחלוטין, אבל היישומיות שלהם צריכה להיות שונה לפי ההקשר שבו אנחנו נמצאים. אז קודם כל, יש שלב באמצע בין מה שדיברנו עכשיו לפתח באמצעות הכלים שקיימים כמו ChatGPT, או לפתח מעצמך משהו. זאת אומרת, יש את כל האזור הזה ב-ChatGPT שנקרא ChatGPTs, שאתה יכול בעצם ליצור איזשהו custom chat, לתת לו את אותו קונטקסט שהוא תמיד יהיה שם למעלה, לתת לו פיילים אפילו שהוא יכול להתייחס אליהם, אקשנים כאלה ואחרים שהוא יכול לפנות לאיזשהו API חיצוני במידה והוא רוצה. ואם רוצים לעשות את המעבר הזה רגע בין פשוט להיות משתמש של Generative AI לבין פיתוח, הייתי עובר שם, מקנפג את ה-ChatGPT הזה, לראות איך זה עובד, איך זה חושב, ואיך אפשר בעצם למנף את היכולת הזאת. אז זו המלצה שלך גם לאנשים פרטיים שעכשיו עושים פרויקט עצמאי, או אתה מדבר עכשיו לחברות שרוצות לייצר סטנדרטיזציה בתוך אנשי הפיתוח שלהם? אז זה נכון לשתיהם, אבל אני ספציפית מתוך איפה שאני מגיע זה, אני מדבר על באופן אישי, זאת אומרת מישהו שרוצה עכשיו או לעשות המעבר, או להוציא יותר מתוך, אם הוא כבר משתמש ב-ChatGPT, להוציא יותר מתוך הכלי הזה. וגם פה יש עוד מלא מה לדבר, אבל בוא נשאיר את זה ככה. אז אם אנחנו רוצים להיות, אם אנחנו רוצים לפתח עכשיו, אז בעצם פה גם יש כמה רמות. כי אנחנו יכולים לבחור למשל ללכת על OpenAI ועל ה-API שלהם, שהוא כבר מה שנקרא pre-trained, הוא מאומן כבר על טקסט, ואנחנו חצינו עכשיו את הקו לדבר על מוצרים שמשתמשים ב-AI. נכון. אז שנייה אחת לפני זה, הייתי שמח לצייד אותנו בצעידה לדרך גם עבור חברות, כי לא כולנו נמצאים במצב של אדם פרטי שעושה עכשיו איזה POC מגניב, או יוצר עוזר אישי שיאפשר לו לישון, בזמן שדברים קורים. אז שאלתי היא, מכיוון שכשאנחנו, כשיוצא לי להוביל עכשיו קבוצת פיתוח, צוות פיתוח, אני מנסה לחשוב סקלבילית, לא רק בתוך הדרישות המוצריות שלי, טכנולוגיות, אלא גם בצוות הפיתוח. אז אם אנחנו מדברים על חברה, ואנחנו משתמשים בזה, אז זה הדוגמה הכי טובה שיש לי, קופיילוט. אם אנחנו מדברים, אז יש גם קופיילוט, שלא זוכר איך זה נקרא, נראה לי 365, שהוא בעצם על כל מה של אופיס, אתה יכול בתוך חברה להפעיל את זה, וכשאנשים כותבים מיילים,
זה יכול להתערב באמצע, כשאתה עובד על אקסלים או על כל מיני דוקיומנטס, אז בתור חברה אתה יכול להנבל את זה לעובדים, ושם לתת להם יכולת לגשת ולעשות, להיות בעצם יותר יעילים באזורים האלה. וגם בקופיילוט של גיטהאב, יש יכולת בתוך האורגניזיישן להפעיל את זה, ולגיטהאב לאחרונה לפני כמה חודשים הם הוציאו יכולת ש... בתוך הקוד, עד עכשיו זה היה קלאסי, בתוך הקוד אתה יכול לשאול אותו שאלה, והוא לוקח כמה שורות למעלה, כמה שורות למטה, ומתוך הקונטקסט של הפייל שאתה נמצא בו, הוא יכול לענות על שאלה. אבל עכשיו, אם החברה מאנבלת את זה, בעצם יש לך יכולת לשאול אותו על כל הריפו. אתה יכול ללכת על אזור הצ'אט, לעשות לו איזשהו השטג כזה של, של כל ה... איך זה נקרא בדיוק? של כל ה-work environment, ובעצם שם לשאול אותו שאלה, כמו איפה בקוד יש, עושים לוגין, איפה בקוד יש את הלוגיקה שעושה XYZ, ואז פה זה יכול לשרת בעצם גם מפתחים חדשים שנכנסים בפרויקטים, שהם לא צריכים להיות מאוד תלויים באיזשהו מישהו שיעביר להם את הידע, זה יכול לעזור בעצם בתהליך של אונבורדינג, דברים מהסוג הזה. אז זה דברים שחברות יכולות לעשות. זה מדהים, ומנקודת המבט של מפתח, במיוחד מפתח מתחיל, זה באמת game changer. עכשיו אם נסתכל שנייה מנקודת המבט של חברה, ואם אני אחבר את הטיפ החשוב שנתת לנו לגבי בקרה, אני מניח שבסקייל זה עוד יותר חשוב. זאת אומרת, בהנחה ש... עוד לא מנוסים, עוד לא משופשפים בעבודה עם זה, אנחנו יכולים בטעות את אותו עיקרון garbage in, garbage out שסיפרת עליו, אנחנו בקלות יכולים להיות בסכנה של להכניס קוד לא מבוקר לתוך הקוד בייס שלנו, נכון? אז כן, לגמרי. צריך, כשמכניסים את זה, אי אפשר להכניס את זה לתוך החברה שלנו, בלי לדבר על איזשהו מודל של בקרה, של מי מסתכל על מה שנכנס, להיות ערים שקוד ריוויורס מסתכלים, ומבינים מה קורה, ודברים לא סתם נכנסים, כדי באמת לא למלא בגרביץ' את הריפו. ובטח, בכל העולם הזה, גם כשעושים auto-generated למיילים ודברים כאלה, אני חייב איזשהו מנגנון של בקרה על התוצר. וגם אם זה לא מיד על התוצר, ועוד לא הגענו בכלל לדבר על כשכותבים אפליקציה, אבל אתה יכול לראות את זה שברוב המקומות שיש איזשהו generative AI שעשה ג'ינרות, יש איזשהו יכולת להביא פידבק, איזשהו thumbs up, thumbs down כזה, אם אתה ב-ChatGPT רואה את זה, או בכל צ'אט אחר, כדי לקבל איזשהו אינפוט חזרה על מה יצא, מה התוצר, כדי שוב פעם ללמוד ולשפר. מעולה, אז בוא באמת נדלג מעולם של פיתוח באמצעות Generative AI, לעולם של פיתוח כלים, מוצרים, אפליקציות מבוססים או מואשרים Generative AI. אז כמו שהתחלתי להגיד, פה בעצם, שוב פעם, יש כמה תחומים. השאלה היא, מה ה-use case? ולצורך העניין, אם זה משהו יחסית פשוט, אז אנחנו יכולים באמת ללכת לחברה כמו OpenAI, לדבר עם ה-API שלה, לבנות משהו סביב זה, וזה מספיק טוב להשתמש בפרומט אינג'ינירינג, בסוף יש לנו פה זמן מוגבל, אז כן היה חשוב לי שאנחנו נצליח להגיע לזה שכשאנחנו מפתחים, מפתחים את הכלים האלה, אז יש לנו, אני הייתי מתחיל ללכת להאגינג פייס לצורך העניין, ולראות את כל, זה אתר שהוא מחזיק בתוכו הרבה מודלים וכלים להצליח לעשות טריינינג ודברים כאלה, אבל זה עולם שלם בפני עצמו. זאת אומרת, לקחת מודל שהוא pre-trained, לעשות לו fine-tuning, או לקחת מודל מאפס ולעשות לו טריינינג מלא, או להשתמש בכלים כמו RAG, שזה... דאטה רטריבל כזה שבעצם מביא מידע מתוך החברה שלך ומכניס את זה לתוך הקונטקסט שדיברנו עליו קודם. אז כל כיוון כזה שהזכרת בקטנה זה עולם. זה עולם שלם, אנחנו יכולים לעשות עוד פרק שלם על זה.
אני רואה שאתה מכין את הקרקע. מצוין. אפשר. אהבתי. אז בוא נראה שאנחנו מבינים. אז כשאנחנו רוצים למנף את הדאטה שלנו כלקוחות, אז יש לנו כמה אפשרויות, אנחנו יכולים לאמן מחדש את המודל, אני מניח שזה נישה מסוימת של לקוחות, אבל ה-use case הסטנדרטי יהיה לקחת איזה מודל שהוא כבר מאומן, יש לו יכולות שפתיות בסיסיות, יכולות קוד בסיסיות, ואנחנו נשתמש בו ואולי נמצא דרך, ופה יש, אתה אומר, רוחב יריעה שלא ניכנס אליה עכשיו, okay. אבל יש דרך להעשיר אותו עם נתונים שלנו, או עם צבע מסוים, דאטה מסוים שייחודי לנו, רלוונטי לנו, וייתן את התוצאות המדויקות שאנחנו כחברה, כמוצר, מחפשים. ואתה ממליץ להתחיל ולהשתמש ב-API של OpenAI, OpenAI המפתחים של ChatGPT. או זה, או להתחיל ולהיכנס להאגינג פייס, ששם זה מין קומיוניטי כזה שסביב ג'נרטיב AI, אפשר ללמוד שם המון. עד כמה שאני נהנה להמשיך ולדבר איתך על הגסויות הטכנולוגיות של ג'נרטיב AI, ובאופן כללי די כיף לנו, הייתי שמח שנסיים בטייק שלך על המגמה, ברוח הדברים האלה, המגמה של המפתחים בתקופה הזאת. זאת אומרת, אני מסתכל על זה כמישהו שיוצא לו גם לפתח בעצמו ולנהל אנשי פיתוח, וגם כמישהו שמעביר עכשיו תכנים בצורה מקוונת, יש איזשהו שינוי מגמה, זאת אומרת, אפשר להרגיש את זה, אני מניח שזה לא תחושות אישיות שלי, אני מתפרץ פה לאיזו דלת פתוחה. האם הכלים האלה הם שינוי, אני לא אשאל אותך האם כולנו נוחלף בסופו של עניין, אני לא בכיוון המורבידי הזה, אבל אני מניח, כמו בכל דבר, זה לא יחליף אותנו, אבל זה די ישנה את המשחק. ישנה את כללי המשחק, ולאן לדעתך זה הולך, אם זה לא יותר מדי אחריות להטיל על כתפיך? אני אשאיר את זה אופטימי לסיום, בוא נקרא לזה ככה. אני, כמו כל שינוי גדול שבהתחלה מפחדים, זה קרה גם בחקלאות, זה קרה גם כשנכנסו המחשבים בעולם העבודה, זה, בסוף זה לא החליף את האנשים, כמה שהשינוי הוא גדול, זה לא החליף את האנשים, זה גרם להם או להיות יותר יעילים, או שהם יעשו יותר פשוט. וגם פה אני חושב שזה יקרה. זאת אומרת, אנשים יהיו יותר יעילים, יותר טובים. אני כן חושב שיהיה בעיה בשכבה של של הספשליסטס, שבעצם זה, אולי הם ייפגעו קצת, כי זה לא יספיק כדי להחליף את הספשליסט. מצד שני, זה יכול אולי קצת לנוון את הדור שמגיע לזה, כי הם יהיו מאוד תלויים בזה, אבל זה כן יגדיל את קרש הקפיצה, כמו ששפות שהתפתחו מ-C לשפות יותר עיליות, עזרו למפתחים להיכנס ולהיכנס יותר טוב לעולם הזה, אז גם זה יגדיל את יכולת הכניסה לתחום, וזה יהיה, ויהיה בסדר, בוא נגיד. וגם אם זה יחליף אותנו, אז זה בסדר, אז יהיה לנו זמן לצייר, לא יודע מה, להיות אולי יותר עם המשפחה. נשמע טוב, אין פתרונות קסם, סיבוכיות בדרך כלל לא נעלמת, היא עוברת ממקום אחד למקום אחר, אז אני ממנף את מה שברק אומר לנו, לקרוא, להיכנס לתחום הזה קודם כל, תמציאו את עצמכם מחדש, אל תישארו במקום אחד, אבל תעשו את זה באחריות, תעשו את זה עם בקרה, ולסיום הייתי שמח לדעת, ברק, בתור מפתח שעבר את כל הטרנספורמציה הזו, מה כוח העל שלך? מה? מה כוח העל שלך? כוח העל? כן. מניח שיש לך כזה עם... אני לא צריך לישון הרבה. אז את כל הדברים האלה אני עושה בלילה. כאילו אם אין לך הזדמנות לעשות, להשתתף בפרויקט כזה, אז... רוב הזמן שביליתי ללמוד ולהכין את הפרויקטים האלה זה בלילה, אז אני לא צריך לישון, וזה מה שעוזר לי. אז לא צחקנו שאמרתי את הקום שהיה קודם, זה קלעתי במקום. אז ברק, תודה רבה שהיית איתנו, וכמו שברקוני אומר, זה כבר קרה בעבר, אבל הערב יש לך וובינר בנושא הזה, אז אני רוצה לאחל בהצלחה, וכשנאזין לזה כבר תהיה אחרי, אז נשמח לשמוע תובנות באותו פרק הבא ש... בפעם הבאה שנתראה. אחלה. תודה רבה. בכיף. היה כיף. גם לי. נתראה בפרק הבא.